מילדות היינו בנות טובות, גדלנו בטירות רחבות ידיים, חיינו ברווחה תודה לאל. נילי מרחוב בלוך בתל אביב, רוני מרמבן בירושלים. לא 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 לא, ודליה ממוריה בכרמל. בבישול ידינו לא שלחנו, בקושי תהרתחנו, עם חביתה רצינו לתגן, היא שחירה הדירה. כי במטבח הייתה לנו עוזרת, שלא בישלה כזרת, בלי ספר הבישול המזדקן של ויצו הצעירה. מאתיים גרם של קמח מצה, שתי כפיות מיץ לימון חמוץ, רבע כוס מים, חלבון של ביצה, וחצי פטרוסיליון קצוץ. לערבב היטב במים, לבשל שני רגעים, להמתין דקה או שתיים, להמתין דקה או שתיים. אה, כמה זה טעים. אז חיפשו לנחל מתנדבים, להאחזות הגענו בינתיים, וכאן שלחו אותנו לבשל. נילי מרחוב בלוך בתל אביב, רוני מרמבן בירושלים. לא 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 לא, ודליה ממוריה בכרמל. בתחילה עובדות היצע היינו, אך במהרה גילינו את ספר הבישול המזדקן של ויצו הצעירה. וכל מנה נכפילו נחל שבע, כפול 97. תחילה היו 100, אך כאן גם כן הייתה כבר נשירה. שלושה סקים של קמח מצה, שתי חביות מיץ לימון חמוץ, רבע טנק מים, 90 ביצה, וחצי פטרוסיליון קצוץ. זה רותח, זה מריח, זה גולש לו מן הסיר, פה אשן ושם מפיח, פה אשן ושם מפיח. אוי, אמא, מה עושים? לא רק אנו מבשלות כיום, יש בעולם גם שלישייה אחרת, שבבישול עוסקת כמובן וניה מן הקרמל האדום, ג'ונסון מן העיר האפרפרת. לא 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 לא, ומייקי מן הבית הלבן. בוחשים שלושתם כבר בקלחת על הפסגה ביחד, והם רוצים למלח לתגן את כל אשר נברא. להם שיטה בדוקה ומנוסה פה, איך לבשל דייסה פה, בלי ספר הבישול המזדקן של ויצו הצעירה. מאתיים גרם של קמח השמצה, שתי חביות של אבקת ניפוץ, חצי כוס מימן, מנגנון של פצצה, וחצי שנייה לצורך פיצוץ. לערבב ולהניח על האש רחוק מאוד, להרתיח, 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 בום!